לך תזרוק זבל, יש לי זבל ליד הבית, אבל אני לא אגלה לכם מה אני רואה שם לפעמים. אז העדפתי ללכת עד כאן, וואו, זה המון דרך בשביל לזרוק זבל. וכואב לי היד, פשוט כואב לי היד. אני לא יודעת אם מישהי מכירה את זה, אבל יש לי קטע שכשאני לא אוכלת מספיק בשר ביום ליום, צלי, לא בשר רגיל, אני גיליתי שזה לא בשר רגיל, רק צלי בשר, אז אני ממש נהיית עייפה, וכואב לי המפרקים של הגוף, משהו מאוד מאוד מעניין שגיליתי את זה. אז בזמן האחרון הייתי ממש... הגעתי לפח זיבי. אתם קולטות, הלכתי איזה 8 בניינים בשביל לזרוק זבל. אז זה היה שקרתי. ועדיין אני לא מסוגלת לפתוח את המכסה. עד כאן, עד כאן. מה הקטע של השמיים? למה אני ככה? תשמעו את הציפורים. איזה כיף פה. תודה, שבת שלום. תראו. איזה כיף פה, יום שישי, חבל על הזמן. יש גם מטבלים. אולי, זה של הפיתות. וואו, זה כזה יפה. זה פשוט מהמם. יש מכולת, כמאפייה, לא מכולת, מאפייה קטנה, בתוך אזור עם עצים, ומלא חלות, וכולם באים ועושים אחד לשני. שבת שלום, שבת שלום. זה ממש מזכיר לי את הסיפורים של פעם, וזה כיף. משהו, יש משהו בלחם, מאוד כביכול פרימיטיבי, אבל מחובר לאדמה, משהו שהוא כאילו אנושי, כאילו במקום של מאפייה, שזה דבר שבעצם מצאו אותו מאז בריאת העולם אפוא לחם, וזה מאוד פשוט כביכול, כביכול זה כזה פשוט והכי מנחם. אני מקווה שאתם מבינים מה שאני אומרת. אני אגיד את זה שוב. יש משהו במאפייה שהוא נטול התקדמות. הוא כאילו משהו מאוד פרימיטיבי, מאוד ישן ומאוד יוקרתי ככה לנפש. הריח של הלחם, הלחם, ההטפחה, הבצק, האנשים שבאים לקחת לחם ושמים בשקית. כל הקטע הזה, זה משהו שהוא היה מאז בריאת העולם. וזה ממש יפה ומרגש שקדוש ברוך הוא ישאיר את הקטע של הלחם, כי היום אנחנו לא הולכים ולוקחים חלב מהפרה, אוקיי? ישירות. היום אנחנו הולכים לסופר, ויש שם כבר חלב, אבל... הקטע של הלחם נשאר עדיין אותו דבר כמו פעם, לא בכל מקום,
אנחנו יכולים ללכת לסופר, אבל לקנות לחם מהאפייה זה כמו לקחת חלב מהפרה. כך אני מרגישה. ויש בזה משהו שמאוד מחבר לתכלס. כאילו, עם כל ההתקדמות, ועם כל הטכנולוגיה, ועם כל הדור החדש, אנחנו עדיין מי שאנחנו, אותם בני אדם, אותם אנשים, עם סביבה שונה. זהו. אני הייתי עודפת. זו התובנה שלנו להיום. אני כאילו מרגישה שהקדוש ברוך הוא תמיד משאיר את העניין של הלחם ככה, כי זה כאילו להגיד לך, בונה, תכלס, אתה ככה. בקיצור, זה ממש מרגש אותי, בכל אופן. אז זהו, כאילו, אני שומעת סיפורים על השואה, לא יודעת למה. משום מה, אני מתחילה מאוד להתחבר. מרגיש לי שאני מסוגלת יותר לשמוע, פעם לא הייתי מסוגלת. זה עשה לי ממש דכאון, ולא הייתי מסוגלת בשום מצב. והיום אני ממש שומעת, וחשוב לי לשמוע את הגיבורים שלנו, ואת המצוות, ואת האמונה הקדוש ברוך הוא, וגם את החוסר אמונה. וכולם, וכאילו, כולם אחרי הלחם. כולם אחרי הלחם. זה הזוי. בסיפור שקראתי, בסיפור שסיימתי השבוע, שהוא 14 שעות ההזנה, נקרא הקשה של הקשה של הלחם. סיפור אמיתי, על נכדה שמספר את הסיפור של סבתא שלה, שהייתה ילדה של צובץ ומוכר צמר, והיא ברחה בזמן המלחמה עם אהוב ליבה, ולפולין, רוסיה, ואז לישראל. הוא נהרג באיזושהי הפצצה בתור חייל, וזה פשוט עצוב מאוד מאוד, אבל מזעזע ומלא אמונה וכוח והבנה כמה העם שלנו חזק. אבל מה שיפה זה יפה. כל הסיפור, כאילו, התכלס של כולם, זה פשוט מאוד הלחם והחיות והמחיה. שכאילו כולם, עשירים, עניים, תרים אחרי הלחם. וגם אחרי קליפות תפוחי אדמה. כי אומרים שהיה שם המון ויטמינים. היא קנתה לנכדה שלה שרשרת זהב עם מגן דוד, אני חושבת לבת מצווה, והיא אמרה לה, מה הסבתא תודה, זה יקר וזה. אז היא אמרה לה, יהודי צריך שיהיה עליו זהב. כאילו זה סוג של איזשהו ביטוח, או מחס וחלילה את בצרה, שיהיה עלייך שוחד. וזה מזעזע. אבל לענייננו לגבי הלחם, פשוט זה חיבור. חיבור זה מה שאני רואה. יאללה, יום טוב, ביי. וואי, מה, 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 מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? אני לא יכולה להעביר לכם את הריח, איזה בסה. אני חייבת לספר לכם משהו שתידר אמר לי אתמול וזה היה מצחיק. הוא ראה שאני קונה בבוקר לחמניות לילדים, היא מכינה להם סנדוויץ' עם חביתה ואבוקדו ומוז'ה ערס. אז הוא עושה... מה זה, אמא, אני... הילדים יהיו מפונקים. אני, בכל שאני הייתי ילד, הייתי קם, מכין לעצמי פרוסה עם שוקולד. זה נכון, מאז שהם ידעו למרוח. שוקולד, שזה היה בערך מכיתה ג' הם היו מכינים לעצמם. הייתי קונה ממרחים, שוקולד, חומוס, חמת בוטנים, וזהו. אז הוא אומר, אני תיקה, מכין לעצמי פרוסה עם שוקולד, ואם לא היה לחם זה היה שמתי, ואני הייתי צריך ללכת לקנות. ולפעמים הייתי מקבל לחמנייה, והם יש להם לחמנייה עם חביתה, עם אבוקדו. מה, ככה את עושה להם כל יום?
דבר ראשון, התגלגלתי מצחוק. אמרתי לו, כפרה עליך. ואז אמרתי לו, תדע, את האמת להגיד לך? אני מרוצה מהפרוסה עם שוקולד. אתה מרוצה מהתוצאה? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, פרוסה עם שוקולד זה לא כזה נורא. אבל זה היה מצחיק. אחי, אוי, מלא. כמעט מישהו נדפק לאוטו לכבוד שבת. אבל הכי מצחיק זה היה שהוא אמר, אם לא היה לחם זה היה אשמתי והייתי צריך ללכת לקנות. אתם יודעים לפעמים שהילדים מתבאסים למה תידר ולמה תידר, יש לו פריבילגיות. אז אני אומרת להם, החמודים, אתם יודעים על מי למדתי לקלח אתכם ולבדוק את המים לפני שהם רותחים שאני מכניסה אתכם? תודה. אל תידר. מהמם, תודה. אתם יודעים על מי למדתי לבדוק את האוכל בטמפרטורה נכונה? אני חייבת להמשיך. חייבת להמשיך. אתם יודעים על מי למדתי לא לקוס סתם לפני שאני מבררת דברים עם הבית ספר? אל תידר. אתם יודעים על מי למדתי לחנך ומתי לתת מילה טובה ומתי לכעוס? אל תידר. הכל למדתי אל תידר. ואני אמשיך ללמוד אל תידר. אז קצת מגיע לו קצת לפעמים להתנער מהאחריות בבית. לא, לא מגיע לו. וגם על מה אינת האמת. הבכורות. אני אומרת לילדים הבכורים שאתם לא הילדים שלי. אתם גודלים איתי. אתם חלק מהאני שלי. אז שתדעו, קחו את הבכורות. אומרים, אני אספר לכם משהו שאני ממש רואה את זה. שאימא שלי אמרה לי את זה, שהבכורים... אני חושבת שמעתי את זה באחד הסרטונים, ואני אגיד את זה שוב ושוב ושוב, כי זה לדעתי דבר כל כך חשוב, שבכורות, בזמן בית המקדש, בעזרת השם, נועדו לעבוד בבית המקדש. יש להם מלכותיות מיוחדת, שכשהם יעבדו בבית המקדש, הם לא יהיו איזה... תשימו לב שתמיד הבכורים צריך לעשות להם, להביא להם, להכין להם. והילדים השניים תמיד הם אלה כביכול הפריירים, תמיד הם אלה השרת, שרת של הבית. אני השרת, דרך אגב, אני השנייה. אבל מצד אחד הבכורות תמיד מביאים להם ועושים להם, כי להם יש את הניהול, להם יש את הלמעלה. להם יש את האחריות, להם יש לשים לב, להם יש על הגב את כולם בזמן שצריך. אז אסור לקחת להם את זה. צריך לתת להם את הניהול הזה. זה מאוד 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 חשוב. זה חשוב למהלך החיים, כי בעזרת השם אחרי 120 שלנו, הבכורות הם אלה שיתנו את הטון, ואם לבכורות לא נתנו את המקום שהם יכולים לתת טון, אלא הם איזה לפלפים יחסית לכל שאר הילדים, אז אנחנו נאכל קש. יש היררכיה וסדר בחברה. אם אנחנו לא נלך לפיה, אנחנו יכולים לאכול קש. אז באמת יש בבית סדר. הילדים שלי יודעים, אין דבר כזה שתידר נמצא ומישהו יושב מקדימה באוטו. אין דבר כזה, תידר נמצא, אפילו לא שואל. מבקשים ממנו רשות, תידר אני יכול לשבת קדימה, וכל יום הוא יושב קדימה, כל יום וכל היום וכל הזמן. ואם הוא מחליט עכשיו לשבת אחורה, הוא יכול לבקש רשות, הכל טוב ויפה, נכון, הוא לא אבו עלי, אבל יש סוג של סדר שתידר הוא ראשון. ובאמת תידר הוא גם ראשון לקבל על הראש, כן? כשיש מצבים, תידר מקבל על הראש. אבל אתם צריכים לכבד אותו. אם תידר שיהיה בריא לא נמצא או בישיבה, אז מאין? מאין השנייה, הלל אתה מבקש ממאין. תמיד הייתי אומרת לה, תתפלל שיהיו לך אחים קטנים. בקיצור, לא יודעת למה היום יצא לי סטורי ארוך, נראה לי לכל השבוע. אבל זה הכל, אני אפסיק את הסטורי הזה, כי יש לי טון העבודה היום. בינתיים אני עם סיבוביישן של סידורים של היום. וזהו. אז בקיצור, כל אחד והילד הבכור שלו, תכבדו אותו. יש לו נשמה גבוהה, ילדים בכורים, כולם יש נשמה גבוהה, אבל לילדים בכורים יש להם גם אחריות וגם נשמה גבוהה. תנו להם את האחריות הזאת, כי אם לא, הם לא יהיו שניים, הם פשוט יהיו בסטנדרט אחר. וזה לא טוב, הם יצאו מהמסגרת הביתית והמאורגנת, מהמסילה המאורגנת של הבית. אבל ברגע שיש בכור רציני וטוב עם כבוד, הוא הסגן של ההורים, הוא פשוט הסגן של ההורים. הוא לא רק הסגן, הוא אפילו מעבר. הוא אפילו כמו עוד הורה בבית. אז זה ממש ממש חשוב. אני רואה את זה בבית ולמדתי את זה מאחותי ואני עושה את זה בעצמו.
אז זהו, זה הכל. בקיצור, שיהיה לכם שבת שלום. Love you, ביי. אוקיי, אז בימים של יום שישי קיץ, אני עובדת עד השעה 3, בסטודיו, בהזמנות ועיצובים. אז כשכולכן בישלתן לכן והכנתן בגדים של שבת ואוכל של שבת, אני רוצה להראות לכן מה אני בישלתי. מוכנות? מה אתן אומרות על מה שבישלתי? אימא לה. אימא לה. כל זה בד איטלקי, חרוזים כסף על גוון פודרה. זה שילוב של אספניול, גזור, פודרה שמנת. אלה נוצות אמיתיות. אימא לה, פשוט יש לי רוק. וזה קשירה קטנטנה למטה כדי לצר את זה ולעשות את זה ממש ממש צמוד על הראש. זהו, זה הולך להיות התכשיט שלי לכפות שבת. שבת שלום.